הוגו הזה, מיד הוא נכנס לחדר ומשחרר מעצמו את הלחץ של הבגדים. ברגע שהוא משחרר את המחסום, זה הבגדים, הוא נכנס ערום, כמו שאמרתי, החצאית והפוצה, הוא מתחיל להיכנס לאווירה. אתם שניכם כל ערב שם כשזה קורה? אנחנו שנינו כל ערב שאנחנו עובדים בו. זה לא עובד כל ערב, זה לא פתוח כל ערב. אנחנו עושים מסיבות גם פתוחות, מסיבות סגורות. נעצור את זה רגע כאן, דוקטור דינה ליאור, את וטרינרית. כן. זה סיפור של לקוח מהחי? אחר כך אני אראה לכם נציג שגם כן מאוד מעוניין באורגיות. תביאו רגע את הנציג הזה. ארנב. עוד פעם. רגע, נגיע, תאמין לי, לא נעזוב אתכם הערב, אל תגיד עוד פעם. טוב, הארנב הזה לא נמצא כאן בגלל זה שחשבנו על אורגיות או על חילופי זוגות, הוא נמצא פה בגלל זה שטיפלתי בו, וזה במסגרת כל הטיפולים שאני נותנת לבעלי חיים, לא שגרתיים, שלא קשורים בעצם לעבודה שלי במרפאה, אלא כל מיני חיות או עופות או ציפורים דורסים שנפצעו. אבל חזרה לאורגיות... אבל רגע, נדמה לי שאצל החיות יש הרבה יותר נאמנות מה שאצל הולכי על שתיים. תלוי. זה דווקא זה משתלם. היא יכולה ללכת, אלא עם זוג, לצאת עם פרד. זה גדול. כן, הדוקטור. טוב, אצל הארנבות זה מאוד נפוץ. בקיצור, מ4 זוגות שהיו לנו, הגענו לאיזה 40 חתיכות. גם אצלנו. אני לא יודעת מה קורה אצלכם שם. אתה בא עם אחת, אתה יוצא עם 40 חתיכות. זהו, אז... דוקטור דינה ליאור, מילה אחת ברצינות, את מאשקלון, נכון? כן. ואת עוסקת שם בעיקר בלהציל חיות פצועות, בעלי חיים פצועים. בנוסף לעבודה הרגילה במרפאה, זאת אומרת, זה לא עיקר ההתעסקות שלי, אבל... בעיקר העניין שלך בעופות דורסים. כן. זאת אומרת, האהבה הכי הגדולה שיש לי זה בעצם לעופות דורסים, ועם הזמן פיתחתי יחסים מאוד מאוד קרובים עם באז שהצלתי, ועם קבוצה גדולה של תנשמות. באז שהתאהב בך גם. והוא בין היתר התאהב בי. איך הרגשת שהוא התאהב בך? הוא התחיל לתקוף את כל הסובבים וכל הנוכחים, זאת אומרת, הבן שלי, הסייעת שלי, נאלצים ללכת עם מטפחות ראש בתקופות מסוימות בשנה, עם כובעים על הראש, תופסים מחסה בגינה, הוא פשוט תוקף אותם. הוא בא אליי, הוא מדבר איתי. הוא מקנה לך. הוא מקנה לי, בהחלט. כן, והוא בא אלייך ומה? מה הוא אומר? הוא פשוט מנהל איתי שיחות, אני פחות או יותר מבינה את טון הדיבור שלו, הקולות שהוא מוציא. אבל התפתח דו-קיום בינינו, זאת אומרת, מין תלות כזו, הוא בא ואוכל, הוא נכנס למרפאה, הוא מתעופף החוצה, הוא בא איזה 4-5 פעמים ביום, וזה ככה נמשך למעלה משנה וחצי בעצם עכשיו. חוץ מזה, שהצלת, שמעתי גוזלים של תנשמת? כן, הסיפור היה שיום בהיר אחד בהפסקת הצהריים העירו אותי והחזיקו קופסת קרטון, ובתוך קופסת הקרטון ראיתי איזה 9 יצורים בפירוש בלתי מזוהים אפילו לי, עופות למעשה, אבל מאוד לא מוגדרים, ואז לקחתי איזה ספר, התחלתי לדפדף, ואז התברר של גוזלים של תנשמות. הסיפור היה שהם הגיעו מרצועת עזה, הוברחו ארצה, חמסו אותם מאיזה קינים. ואז התחלתי לטפל בהם, והתברר שזה לא כל כך פשוט לגדל 9 תנשמות, זה לקח לי חודשיים לגדל אותן. האכלנו אותן בכוח, עם הזמן קנינו דיפ פריז שהחזיק כמות אדירה של אפרוחים מתים, שאיתם אנחנו מאכילים את העופות הדורסים. נסענו לחוץ לארץ, אז כל הזמן הייתי מתקשרת על מנת לשאול אם יש מישהו שמאכיל אותם, והעובדת הייתה מגיעה 3 פעמים ביום, כולל שבתות וחגים, להאכיל אותם בהיעדרי. במשך חודשיים פשוט פיתמנו וגידלנו את האפרוחים האלה, והם הפכו ל9 תנשמות בכלוב. ויום בהיר אחד חזרתי מאיזה אירוע משפחתי, וכשהגענו התברר שהדלת של הכלוב הייתה פרוצה, ובתוך הכלוב עמד נחש צפה גדול, ותנשמות למעט אחת לא היו בפנים יותר. אז לקחתי איזושהי טוריה, עת חפירה, הרגתי את הצפה הזה, ואז בעצם פרצתי בבכי, כי הנחתי שהוא בלע אותנו, שהוא הרג אותנו, שלא יודעת מה בדיוק. ואז קראתי לבן שלי, הסתכלנו בחצר, וכל הברושים מסביב היו מלאים תנשמות. 9 תנשמות התעופפו. הן ברחו. ומאז ועד היום הן איתך? מאז ועד היום, זה 4 חודשים, אנחנו ממשיכים להכיל את התנשמות האלו על גג המחסן. והן מדי ערב מתייצבות, ומשך כל הערב הן מתעופפות סביב החצר ובאות לאכול. הן במסגרת החיי הזוגיות שלהן נאמנות זו לזה? ביררתי את זה בגלל זה שידעתי שהזוג המכובד הזה יהיה כאן, והתברר שהתנשמות נשארות בזוגיות קבועה. זה מאוד, לפחות מי שנשאר. תגידי, זה נכון שאביגדור קהלני היה המפקד שלך? נכון, לפני הרבה שנים.